שלום חברים, שלום לכולם. הסרטון הזה הוא סרטון חשוב מאוד, אני אעשה אותו קצר וקולע. הסרטון הזה בעצם ידבר על נושא של טווח הזמן במסחר. וזה נושא מאוד מאוד חשוב מבחינת גם הפוקוס שלנו כסוחרים וגם ניהול העסקאות, כיצד אנחנו מנהלים את הסיכוי, סיכון בצורה אופטימלית. מצד אחד לא בורחים ברגע שאנחנו קצת מרוויחים כמה דולרים בעסקה, ומהצד השני לא סוגרים כל פעם שהשוק עושה איזשהו תיקון קטן. הרי בעצם אנחנו כבני אדם מורכבים משתי רגשות עיקריים שפוגשים אותנו במסחר. הרגש הראשון זה פחד, הפחד לאבד כסף, בין אם זה לאבד מהקרן של התיק שלנו, בין אם זה לאבד רווח שהשגנו אותו כבר על הנייר. ומהצד השני זה את הפורמו, שזה פורמו מלפספס הזדמנויות שקורות, פורמו מלא לקחת את המהלך עד הסוף, שאם אני סוגר מניה והיא אחר כך ממשיכה ללכת בלעדיי, הרבה מאוד אנשים ירגישו תחושת פורמו וכן הלאה. אז בעצם אנחנו רוצים כבני אדם גם למצוא את הדרך האופטימלית עבורנו מבחינת ההתנהלות המנטלית, הרגשית, הפסיכולוגית, במסחר, וגם כמובן שזה יהיה בהתאמה לאופי ולדרך שבה השוק הזה עובד. אז בואו נבין רגע ככה בעצם את מסגרות הזמן בשוק, במסחר בעצם. אני אתחיל רגע שנייה בגרף חודשי, בסדר? בשביל ההמחשה. תראו, זה מדד ה-S&P, בסדר? תעודת SPY, גרף חודשי. אני מסתכל, נגיד, בוא נראה מאיפה שהתחיל השפל האחרון, פחות או יותר באזור הזה. שימו לב, אנחנו נמצאים באזור 2008, לאחר המשבר. בוא נראה בדיוק. כן, התחתית פה, בעצם בסליחה כבר ב-2009, אחרי המשבר של 2008, אז אנחנו נמצאים פה, שימו לב בעצם, גרף חודשי, כל נר פה מייצג חודש, שבתכלס אנחנו בעצם במדד במגמת עלייה רצופה, אוקיי? כמובן, היו תיקונים לאורך כל הדרך, ומה שגרף חודשי נראה תיקון קטן, זה תיקון משמעותי וכו'. זה הקורונה נראה לי, כן, זה הקורונה, שימו לב, אבל תשימו לב שבפרופורציה של טווח הזמן הארוך, גם כל הפאניקה של הקורונה שהייתה, אני זוכר איזה 35%, כן, 36% תיקון במדד, גם זה בפרופורציה של טווח ארוך, אתם רואים, זה ממש תיקון קטן על הגרף, כאילו זה מתגמד. וזה המשבר של 22, מהשיא עד התחתית, 27%, ובואו נסתכל גם על כאילו משבר האחרון, מהשיא עד לתחתית, 21%, אוקיי? בקיצור, אנחנו מבינים כבר שבטווח הזמן הארוך יהיו תיקונים, שפה בטווח הזמן הארוך הם מינוריים, אבל בטווחים הקצרים הם מאוד מאוד משמעותיים. אחרי שהבנו את הבסיס הזה, בואו נעבור רק להסתכל גרף שבועי. גרף שבועי מבחינתי הוא מייצג את המגמה הראשית, ובגדול לפיו אני קובע את כיוון המגמה הראשית בשוק. למשל, בשנת 2023, אני זיהיתי בזמן אמת שהשוק יוצא מהתעלה הזאת, ובאזורים האלה כבר אני התחלתי לקנות, ופה אני חיזקתי את העסקאות, ופה בפריצה אני זוכר שגם חיזקתי, קניתי גם את NVIDIA, גם את כל הטכנולוגיות. ב-23 עשיתי יותר מ-150% על התיק מסחר האישי שלי. בכל מקרה, זה היה מבוסס בעצם על זיהוי של יציאה מהתיקון וחזרה למהלך עליות. דרך אגב, לפני הירידות פה, שהתחילו באזור פברואר, אני כבר זיהיתי שמתבשל מהלך ירידות בגלל התבנית הזאת. אבל כרגע זה לא הפוקוס שלנו. מה שאני רוצה להראות לכם, שבעצם המגמה נקבעת, אמרנו, לפי הגרף השבועי, אבל גם בתוך הגרף השבועי יש את המגמה המשנית. זאת אומרת, גם שהמגמה הראשית היא עלייה, עדיין האזורים האלה אלו מגמות ירידה בגרפים הקצרים, אוקיי? כל זה, ובתכלס גם כל מהתיקון הזה.
אמנם זה כבר היה תיקון אגרסיבי, התיקון האחרון, וזה אפילו לא התחילה מגמת ירידה בגרף השבועי, אבל זה תיקון מאוד מאוד משמעותי. אבל עדיין, בסוף בהסתכלות רחבה, כרגע, כל עוד לא שבר את התחתית האחרונה, זה עדיין תיקון זמני בתוך מגמת עלייה ראשית. אז בעצם, בואו נבחן, סתם לדוגמה, אני אקח את האזור הזה, מאזור יולי 23. בואו נסמן את זה רגע על הגרף, ננקה את הכל. ועכשיו אני עובר בעצם לגרף יומי. בואו נראה מה קורה עם זה בגרף יומי. אז שימו לב שבגרף יומי לפני כן הייתה מגמת עלייה ברורה, פה המחיר נעצר, ומכאן התחילה סוג של מגמת ירידה. בואו נמדוד רגע מהשיא עד התחתית, 10% תיקון במדד, 11% תיקון במדד, ובואו נראה את משך הזמן. $65. זאת אומרת, בערך כ3 חודשים מבחינת התאריך בלוח שנה. אז בעצם כל המגמה הזאת באותם 3 חודשים הייתה מגמה יורדת, אבל היא הייתה מגמה משנית למגמה הראשית, שהיא בעצם הייתה מגמת עלייה, אוקיי? עכשיו, כמובן שבתוך המגמה הזאת, כשהיא הייתה ברורה, היינו יכולים לתפוס בנקודות מסוימות שורטים, בין אם זה במדד ובין אם זה במניות ספציפיות. למשל, פה אנחנו יכולים לראות פריצה, חזרה לריטסט והמשך מהלך ירידות. פה הייתה איזושהי תבנית מינורית, אמנם תבנית היפוך בגרפים הקצרים, מפה יכולנו לקחת שורט עד אזור תמיכה החזק. פה גם על סמך רמת המחיר הזאת היינו יכולים לקחת שורט, אוקיי? בין אם זה במדד, בין אם זה במניות אחרות וכן הלאה. עכשיו, מה אני בעצם רוצה לומר? שגם כאשר המגמה הראשית היא מגמת עלייה, ששוב, אני מודד את המגמה הראשית לפי גרף שבועי בעיקר, עדיין יהיו בה אזורים של תיקונים שיכולים גם להימשך כמה שבועות, אוקיי? וזה בעצם המגמה המשנית בתוך המגמה הראשית. עכשיו בואו נחזור רגע לאזור שלנו. באזור שלנו, איפה שאנחנו נמצאים היום, בעצם כאן השוק הגיע לאזור מבחן, אוקיי? התחתית הזאת היא בעצם ריטסט לגרף חודשי, שכאן היה השיא, וכאן בעצם הגיע אזור מבחן חשוב לתמיכה. זאת אומרת, לפי המגמה הראשית, כאן זה בכלל אזור קנייה, ולכן גם ראינו שהגופים המוסדיים הגדולים הגיעו וקנו פה. אני הסתמכתי כמובן על הקנייה שלהם, ולכן מהאזורים האלה אני התחלתי כבר לחפש את הקנייה. בתזמון של גרף יומי, אוקיי? אז בעצם בכל האזורים האלה, ובכל האזורים האלה, ובכל האזורים האלה, העלייה הזאת, המגמת העלייה הזאת שהתפתחה פה בגרף יומי, היא בעצם נשענת על רמת התמיכה שראינו בגרף חודשי. אבל, שימו לב, כמו שגם אמרתי בסקירה השבועית, פה אנחנו הגענו לאזורים של התנגדויות, שאנחנו רואים אותם גם בגרף השבועי. גם בגרף החודשי, תשימו לב דרך אגב, היה פה איזשהו איתות, היה פה נר דוג'י, לפני כל הירידות האלה, ושימו לב, אנחנו הגענו לאזורי התנגדות האלה בגרף חודשי, על הנר של הדוג'י. עכשיו בואו שימו לב גם, אני אראה לכם את הנסדק, שימו לב, בגרף חודשי, לפני הירידות, היה פה נר משמעותי מאוד, נר של דוג'י גם, ולפניו היה נר מצבה, מה שנקרא, שבאמת, שימו לב, מאז השוק לא הצליח לפרוץ לשיא חדש, אוקיי? מהצד השני, דרך אגב, בגרף החודשי, זה נר חזק מאוד ובווליום חזק מאוד, שמעיד על קונים חזקים. אני חוזר רגע ל-S&P. עכשיו, אז הבנו בעצם שיש את המגמה הראשית, יש את המגמה המשנית, שזה התיקונים האלו, כמו למשל זה, וכמו שהראיתי לכם בדוגמה הקודמת, אבל גם בתוך המגמה, נקרא לזה המגמה
המשנית או המגמה העדכנית, שאני פועל לפיה, עדיין גם בתוכה יש מגמות מינוריות. למשל, אם אני אסתכל, נגיד, אני אבחן את כל הדבר הזה, את כל גל העליות האחרון, ואני אלך נגיד לגרף שעתי, אז אני אראה שגם בגרף השעתי יש תיקונים. זאת אומרת, הגרף הוא עובד כמו שיניים של מסור, אני קורא לזה. אוקיי? הוא לא עובד באופן ישיר. בואו נראה את זה. נגיד, התחילו מפה עליות. עלייה, תיקון. עלייה, תיקון. עלייה, תיקון. עלייה, תיקון. עלייה, תיקון. עלייה, דשדוש. עלייה, תיקון. אוקיי? ועכשיו מפה אנחנו לא יודעים האם התיקון הזה ימשיך למטה, ורק מכאן נסתובב לעליות, או שמפה כבר הוא ימשיך למעלה. אוקיי? אנחנו באמת לא יודעים, ויש לנו כאן באמת שתי אפשרויות, כמו שדיברנו בסקירה. עכשיו, הנקודה היא שאנחנו כסוחרים צריכים לשאול את עצמנו על מה כדאי לי לסחור, ועל מה לא כדאי לי לסחור. אז ברור לכל בר דעת שלחפש את הדברים המינוריים האלה, של התיקונים האלה בתוך המגמה הראשית שהיא ברורה לעלייה, דבר טיפשי, כי אין פה תנועות משמעותיות, והיחס סיכוי-סיכון לא שווה. אגב, אם כבר מישהו מחפש שורט, אז הייתי יכול להגיד לו שכאן זאת הזדמנות לשורט, שוב, מי שרוצה, ולנסות לקחת עד לכאן, כי פה כבר יש איזושהי תנועה. אבל עדיין בסוף זה מינורי, וזה נגד מגמה ברורה של עלייה. אבל מה כן? איך אנחנו כן מתחשבים בדברים האלה, ואיפה אנחנו כן מביאים לידי ביטוי את האזורים שבהם השוק יכול לתקן? זה כאשר אנחנו סוחרים במסחר של טווח קצר. למשל, אם אני לוקח את העסקה, נגיד, במניית מטא, עסקה שעלתה ביום חמישי בערב. הבסיס לעסקה בעצם היה רמת מחיר חזקה. כמו שאנחנו רואים פה, הרמה הזאת הייתה תמיכה, התנגדות, וכאן התחילה שוב להיות תמיכה. הבסיס על זה הייתה העסקה. ובעצם אנחנו רצינו לקחת את התנועה הבאה במניה. מכאן לפחות עד לכאן. עד לאזורים האלה. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה שרמת המחיר הזאת היא מאוד מאוד מינורית. היא תלויה במצב רוח של השוק. זאת אומרת, אם השוק יהיה במצב רוח אופטימי ועליות, סביר מאוד להניח שזה יעבוד. ואז מה זה מאפשר לנו? זה מאפשר לנו לשים סטופ קצר מאוד מתחת לרמה הזאת, ולקחת יעד שהוא פי 3, פי 4. אם הכניסה היא פה, סטופ כאן, יעד עד לפה, פי 4. תראו איזה יופי. אבל זאת היא עסקה שתלויה במצב רוח של השוק. זאת אומרת שאם אני שם סטופ כזה קצר ואני נשען רק על הרמת מחיר האחרונה הזאת, אני חייב לדעת שהשוק איתי ביחד. אז היתרון הוא בעסקאות כאלה שכאשר השוק באווירה חיובית, אני יכול לקחת תשואה של פי כמה וכמה, בסיכון קטן. החיסרון בעסקאות כאלה, שאם אני אראה ביום שישי, כמו מה שקרה בפרה-מרקט, אני מזהה שהשוק מתחיל לרדת בתיקון אגרסיבי, נמחוק רגע את כל זה, שימו לב, אם אני מזהה במגמה המינורית, שפה השוק התחיל תיקון, שהתיקון הזה לפי התחזיות שלנו יכול גם להגיע לתחתיות האלה פה בקלות, אז ברור לכם שאם יקרה כזה מהלך של ירידות, פייסבוק תשבור את התמיכה. אוקיי? כי בסוף פייסבוק היא מניית שוק, היא לא עומדת בפני עצמה. אז לפה, לסטופ שלנו, היא בטוח תגיע, וסביר להניח שהיא גם תרד עוד יותר למטה. ולכן העסקה הזאת היא בעצם מאוד מאוד תלויה במצב רוח של השוק. לעומת זאת,
אם אני מתייחס עכשיו לפייסבוק בתור סווינג, ואני נשען על המגמה של הטווח הבינוני, אז רמת התמיכה ורמת ההתנגדות החשובות, רמות התמיכה וההתנגדויות החשובות הופכות להיות לפי גרף שבועי, אוקיי? מה שאני רואה רק בגרף יומי הוא לא מספיק חשוב. גרף שבועי אנחנו רואים פה את הרמה הזאת. שימו לב, פה ופה ופה ופה. זאת אומרת, זאת רמה שמגרף שבועי אנחנו כבר רואים אותה. ואז אני עובר לגרף יומי, ואני בעצם יכול להסתמך על התמיכה הזאת. זאת אומרת, אם אני קניתי באזורים האלו, לעסקת סווינג, אני שם את הסטופ מתחת לרמה הזאת, בהתחלה, אחר כך, ושימו לב, זה בדיוק מה שעשינו, בהתחלה שנכנסנו לעסקה הזאת, הסטופ היה בו באזור 540 ומשהו, אחר כך כשהיא פרצה למעלה ועלתה לפה, אני מקדם כבר את הסטופ מתחת לשפל האחרון, אזור ה-570, שזה הסטופ הנוכחי למי שנמצא בסווינג במניית מטא, פייסבוק, ומבחינתי, גם אם השוק יתקן את התיקון של הכמה אחוזים שלו שראינו מקודם, הסטופ הזה עדיין אמור להגן עליי, אוקיי? כי הוא נמצא רחוק יותר. ולכן מבחינת עסקת סווינג טווח בינוני, הכל בסדר. אבל אם אני מסתכל על הטווח הקצר, ואני רוצה למנף, אז כמו שאמרנו, הרמה הזאת, ברגע שהיא נשברת אני חייב לצאת, כי אני לא יודע לאן יגיע התיקון, ואני לא אקח את הסיכון הזה בעסקה ממונפת. אז זה ההבדל בין עסקאות טווח קצר, לבין עסקאות טווח בינוני, שזה עסקאות סווינג, בסדר? עכשיו, לגבי עסקאות טווח ארוך, עסקאות טווח ארוך, שלפעמים אנחנו אומרים יש מניות שממש מתאימות לטווח ארוך, בואו נראה לדוגמה, אגב, שימו לב שבאקסל, סידרתי לכם את הכל לפי טווח בינוני, שזה עסקאות סווינג רגילות, נגיד עסקת סווינג טווח בינוני, זה נגיד העסקה שנמצאת פה באוד, שאנחנו עדיין בפנים, מי שכמובן בחר להישאר. ולמה? כי למניית אוד, בואו נראה רגע איפה נכנסנו. נכנסנו ב8/5 במחיר 52.5. אז תסתכלו, 52.5, כן, זה היה פה בפריצה. אז מניית אוד בעצם, הסטופ שלה כרגע מבחינת הסווינג, נמצא פה ב-44, מתחת לשפל האחרון. הכניסה הייתה בפריצה פה 52.5. יעד ראשון היה לשיא הזה. אבל זה רק יעד ראשון. למה? כי תסתכלו על המניה בגרף שבועי. היא נראית חזקה מאוד. אנחנו רואים עליית ווליום בעליות האחרונות. יש לה סוג של תבנית, קאפ אנד הנדל, ספל ידית, מטורפת, שיכולה להוביל אותה בכלל לגבהים ולהכפיל את השווי שלה. אז זאת עסקה שמתאימה להחזקה לסווינג טווח ארוך. אבל הסטופ חייב להיות לפי רמה שבועית, שזה מתחת לשפל הזה, 44, בסדר? ובעצם מתחת לרמת מחיר שבועית. שימו לב, זאת היא רמת מחיר שאנחנו רואים אותה גם בגרף שבועי. וגם בגרף יומי. אוקיי? אז מי שנמצא בעסקת טווח ארוך, בינוני ארוך במקרה הזה, יכול להישאר עם הסטופ שלו כאן, ב-44, וגם אם המניה תשחק לו פה, תרד, תעלה, לא מעניין אותו. כי בסוף, לפי הצפי, היא אמורה לפרוץ למעלה. ומי שבאמת לא מתכוון להסתכל על הגרפים ברמה היומית או שבועית, זה סוג העסקאות שיקח לעצמו, הכי טוב, שגר ושכח. מצד שני, אנחנו לקחנו את העסקה הזאת בממונפת, כמו שאנחנו רואים פה באקסל. שימו לב, עסקאות טווח קצר. אנחנו לקחנו אותה פה, רובן, באותו מחיר, באותו תאריך לפי הממונפת, ושימו לב, את הממונפת אנחנו כבר מימשנו ב-14/5 במחיר 25. אז לממונפת אנחנו נכנסנו, בואו נראה שוב את המחיר, 17.7. אז 17.7 זה פה ממש בפריצה, 17.7.
כאן, ואנחנו מימשנו אותה ב-25, שזה כאן. עכשיו שימו לב, איזה דיוק. כמובן, זה נשען על הרמות פה ועל זה שהוד התקרבה לשיא. שימו לב, מכאן המניה ירדה איזה 50% מהעלייה שלה. עכשיו, לנו לא הייתה ודאות שהיא תמשיך ותעלה. היא יכלה גם לרדת ולמחוק לנו את כל הרווח. ולכן בעסקה המעונפת הזאת, שזאת היא עסקת טווח קצר, מבחינתי ברגע שמגיע להתנגדות, חייב לממש ולהכניס את הכסף לכיס. בסדר? אבל אם אנחנו הולכים על הטווח בינוני ארוך, אז אפשר פה או לממש חצי או להישאר עם הכל, וכמובן להישאר לטווח הארוך. עכשיו לגבי הסטופ בעסקאות כאלה, אתם עדיין לא יכולים לקדם את הסטופ לכאן, בגלל שיכול להיות תיקון קטן ואז המשך עליות. אז מי שנשאר עסקאות טווח בינוני ארוך, חייב להבין שהסטופ תמיד חייב להיות מתחת רמת מחיר חזקה שבועית. בסדר? זה נקודה שחשוב מאוד לציין. עכשיו בואו נסתכל על עסקאות טווח ממש ארוך. סתם דוגמה, מניית טסלה. טסלה המחיר כניסה הממוצע היה ב-275, וזה היה לפי גרף שבועי וחודשי. בעצם האזור כניסה לטסלה היה כאן, כאשר נפרצה כאן תבנית ההיפוך. אוקיי? אז פה אנחנו בעצם נכנסנו. עכשיו, הסטופ בהתחלה היה ב-210, מתחת לשפל. עכשיו בתכלס אפשר כבר, אם רוצים, לקדם אותו לאזור הזה, מתחת ל-250. בואו נשים לב האם זאת רמת מחיר שרואים אותה גם בגרף השבועי. כן. אנחנו יכולים לראות פה, שימו לב, רמת מחיר חזקה שרואים אותה גם בגרף השבועי. פה ופה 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 פה, וכאן שימו לב, הפכה להיות תמיכה. תראו איזה יופי. אז פה אני יכול לשים סטופ, נגיד באזור ה-250, כי הרמה השבועית הזאת שומרת עליי, ואם אני בטסלה לטווח ארוך, זה הסטופ שלי, אוקיי? לעומת זאת, אם הייתי לוקח, ואז מבחינתי שוב, זה שגר ושכח. אפשר לשים את הסטופ פה, לתת לה גם אפילו לפרוץ את השיא. אבל אם נגיד היינו לוקחים את העסקה הזאת בממונפת מהפריצה, אז כאן כבר היינו צריכים לסגור אותה. וזה בדיוק גם עסקה ששימו לב, בנוסף לטסלה הזאת, שהיא טווח ארוך, לקחנו גם את טסלה הממונפת, TSLL, ב9/5, שימו לב, זה היה כמה ימים אחרי. מחיר 11.4, הסטופ היה ב-10.2, ומימשנו אותה ב-14/5 ב3 יחידות רווח, כאשר ה-TSLL הגיע ל-15.2, שבעצם בטסלה זו הייתה רמת ההתנגדות עד זאת, אוקיי? אז זה בעצם ההבדל בין מסחר טווח קצר שבו אנחנו סוחרים תמיד מיעד ליעד, בסדר? מתמיכה להתנגדות, לבין טווח בינוני שבו אנחנו לוקחים מהלכים משמעותיים עם סטופ ומממשים לאחר מהלך משמעותי ולא מתרגשים מכל התנגדות קטנה, לבין מצבים שבהם אנחנו בעסקאות טווח ממש ארוך, כמו שהראינו בטסלה, ואז אנחנו חייבים לשים את הסטופ לפי רמת מחיר של גרף שבועית ולנהל אותו בהתאם. אז אני מקווה ככה שהדברים ברורים. אם יש שאלות נוספות, אתם יכולים לכתוב. בהצלחה.